החל משנת 2004, פולין חברה מלאה באיחוד האירופי. מי שמחזיק בדרכון פולני, זכאי ליהנות מכל ההטבות הרבות והמגוונות שדרכון זה מעניק. אם כן, מהם היתרונות של הדרכון הפולני? זכות ללימודים חינם או במחיר סמלי בכל רחבי אירופה. הזכות לעבוד בכל רחבי אירופה. הזכות לגור כתושב קבע בכל רחבי השוק האירופאי המשותף. הקלות בוויזה לארצות הברית עקב אמנות בין פולין לארצות הברית. חופש תנועה וחופש מעבר בין מדינות האיחוד. כניסה למדינות שלא ניתן עם דרכון ישראלי ועוד. אלפי ישראלים כבר מימשו את זכותם ונהנים מההטבות הרבות שיש לדרכון הפולני להציע. אם יש לך שורשים פולניים, בדוק את זכותך. ייתכן שגם אתה זכאי ליהנות מההטבות הרבות שמעניק הדרכון הפולני. חשוב לציין, אין כל צורך לוותר על האזרחות הישראלית לצורך קבלת הדרכון הפולני, ואין כל מניעה להחזיק בשני הדרכונים גם יחד.